אנחנו נתרגל את הסדרה Zen and Gong, סדרה שלמדתי בסין, ממש במקום פסטורלי, בכפר שאולין, מנזיר סיני. שמח להעביר את זה אליכם. אז רגליים, אנחנו נרצה להצמיד אותם. אם למישהו קשה, אפשר גם רגליים ברוחב כתפיים או אגן. רגליים ברוחב יותר יציב. בתרגול המקורי בסדרה, אנחנו מוצאים עקב לעקב. בברכיים כיפוף קו, קודקוד לשמיים, נעצום רגע עיניים. הרגליים באדמה, הראש בשמיים. הראש מרוקן ממחשבות. כל מה שסובב אותנו מורכב מאנרגיה. גם הגוף שלנו, גם המחשבות. הצ'י של הגוף והצ'י של היקום רוטטים כאחד להרמוניה. עיניים אפשר להישאר עצומות, מי שמכיר בעל פה, אפשר לפקוח ולהסתכל. דחיפה, משיכה. עדיין משלחות קדימה, מצביעות אל עבר המרכז, נפתחות, נפות ידיים כלפי ימין מן, אש החיים, ידיים מולות, מוחצות על דבר, נקודת החיבור הגדולה, כתפיים רפויות, ידיים משלחות קדימה, משולש דמיוני, בין האצבע האמצעית לעין השלישית. אינטה. פתיחה. כפות ידיים אל האדמה, אל השמיים, נפצ'יעה. פור צ'י דאון. דחיפה. כפות ידיים כלפי האדמה, מסתובבות אל השמיים, לפציעה, וצידם. כפות ידיים סורקות את הגוף, לאט. כפות
הכדור אחורה, מן החלקה למטה, החלק האחורי, כפות הידיים על גב כפות הרגליים, ישבן עולה, ישבן יורד. מוספים את הצ'ין מהאדמה, כפי פנים, די מהטבור, פנים רפויות, מצח רפוי, די מולות מהצדדים. בתוך הסט הזה חוזרים שלוש פעמים. מצח רפוי. ליפצ'י אל. פורצ'י דאון. אצבע אמצעית נוגעת בעין השלישית. אינטן. מחזיקים אחורה. בסיס הגולגולת, יורדים למטה צמוד לעמוד השדרה כמה שמגיעים, אוספים מאחור מאיפה שמצליחים אל המינגמן, מחליקים אל הטבור, נשימה ירידה למטה שלוש פעמים. אחת, שתיים, שלוש. מתכופפים, אוספים את השין מאחור אל המינגמן, אל הכבור. באלכסון, ליפצ'י אפ, פורצ'י דאון, מצידי הגוף, כפיפה, אגודה נוגעת במפרק האמצעי באצבע האמצעית, אצבע לוחצת אל מתחת לקלביקולה, מתחת לעצם הבריח. שלוש נשימות עמוקות. פרח הלוטוס, ספירלה. עוד ידיים כלפי מינגמן, ספין לאט את הצ'י אל הסנטר, אל המרכז,
העצומות. פנים רפויות, מצח רפוי, משחרר ידיים, עבור למעט הסוף, עמידה חוג'ית.